שלום חברים, הפעם נדבר על איך לתכנן דברים. בן אדם יש לו איזה משימה, איזה רצון שהוא רוצה להשיג, והשאלה היא איך לתכנן, איך מתכננים, איך לדעת את הדרך להשגת המטרה. והתשובה היא שדברים מתכננים מהסוף להתחלה. סוף להתחלה. מה זה אומר? לדוגמה, אתה נגיד רוצה לשכנע את הילד שלך לאכול איתכם בערב. זה מה שאתה רוצה, אתה רוצה לגרום לילד לאכול איתכם ארוחת ערב. איך אתה מתכנן, איך אתה הולך לעשות את זה? אז אם אתה לא כל כך חכם, אז אתה תגיד לעצמך, אוקיי, איך אני הולך לעשות את זה? מה אני צריך לעשות? נעשה ככה, נעשה ככה. אבל צריך לחשוב מהסוף להתחלה. מה אתה רוצה שיקרה בסוף? בוא תדמיין. תדמיין מה אתה רוצה שיקרה בסוף. בסוף אתה רוצה שהילד שלך יושב איתכם ליד השולחן. ואתה גם רוצה שהוא יעשה את זה כמרצונו החופשי. אוקיי, מה קרה לפני כן בציר הזמן? זאת אומרת, אתה צריך לחשוב, אם אתה רוצה לתכנן דברים, קודם כל תחשוב על הפריים האחרון, על מה קרה בסוף. בסוף הילד ישב ליד השולחן. אוקיי, מה קרה לפני כן? מה קרה לפני שהוא ישב ליד השולחן? לפני שהוא ישב ליד השולחן, הוא רצה לשבת ליד השולחן. אוקיי? מה קרה לפני שהוא רצה לשבת ליד השולחן? הרי אנחנו רוצים שהוא ירצה לשבת ליד השולחן. מה קרה לפני כן? לפני כן הוא חשב שאם הוא יושב ליד השולחן, יהיה לו טוב. ואם הוא לא יושב ליד השולחן, יהיה לו רע. אוקיי? ומה הוא חשב לפני כן? לפני שהוא חשב, אז מה אמרנו? אמרנו ככה. הוא ישב בשולחן, לפני כן הוא רצה לשבת בשולחן. לפני כן הוא חשב שאם הוא יושב בשולחן, יהיה לו טוב. ואם הוא לא יושב איתנו בשולחן, יהיה לו רע. אוקיי, מה קרה לפני כן? מה קרה לפני שהוא חשב שאם הוא יהיה אתכם בשולחן יהיה לו טוב? זה מה שאתה צריך להשלים את החסר פה. עכשיו השאלה היא, זה מה הוא חשב לפני כן. לדוגמה, הוא חשב שאם הוא יושב איתנו בשולחן, אז אנחנו ניתן לו איזה מתנה. אוקיי, נניח. ומה קרה לפני כן? לפני כן קרה שבאתי ואמרתי לו שאם הוא יושב איתנו בשולחן אני אתן לו מתנה. או, מסקנה. עכשיו בוא נעשה את זה הפוך. נלך אליו, נגיד לו אם תשב בשולחן ניתן לך מתנה. ואז הוא יחשוב שאם הוא יושב בשולחן יהיה לו טוב. ואז הוא ירצה לשבת בשולחן. ואז הוא יושב בשולחן. זאת אומרת, התחלנו מהסוף להתחלה. לקחתי דוגמה שהיא אולי פשוטה, אולי נראית מפגרת או משהו כזה, אבל זה רק כדי להמחיש את הסיפור. בוא ניתן דוגמה אחרת. אתה רוצה נגיד להביא יותר לקוחות לעסק שלך. אוקיי, איך אתה עושה את זה? אז דבר ראשון, תתחיל לחשוב מהסוף. מה אתה רוצה שיהיה בסוף? אתה אומר לעצמך, אני רוצה בסוף שיהיו פה המון לקוחות. יש לך חנות ירקות, אתה רוצה שהחנות כל היום יהיה בלקוחות. אוקיי, סבבה. תחשוב מהסוף, יש פה חנות, החנות מלאה בלקוחות. מה קרה לפני שהחנות הייתה מלאה בלקוחות? לפני שהייתה מלאה בלקוחות, לקוחות הגיעו אליה, נכון? הם היו צריכים להגיע לחנות. אם הם לא היו מגיעים לחנות, החנות לא הייתה מלאה בלקוחות. אוקיי? מה קרה לפני שהלקוחות הגיעו לחנות? לפני שהם הגיעו לחנות, הם רצו להגיע לחנות. אוקיי? מה קרה לפני שהם רצו להגיע לחנות? לפני כן, הם חשבו שאם הם הגיעו לחנות, יצא להם איזה משהו טוב, אוקיי? מה קרה לפני כן? לפני כן הם ידעו שיש חנות, הם היו צריכים לדעת שיש חנות, והם היו צריכים לחשוב שכדאי להם ללכת לחנות. אוקיי, אז איפה הצוואר בקבוק שלך? אם הצוואר בקבוק שלך זה שאנשים אולי לא מספיק יודעים שאתה קיים, או שאנשים יודעים שאתה קיים אבל לא מספיק רוצים לבוא אליך לחנות. עכשיו מפה תלך אחד אחורה. מה קרה לפני שהם ידעו שהחנות שלך קיימת, מה קרה לפני כן? פה עכשיו אתה צריך לטפל, עכשיו תטפל בפרסום, במשהו מסוים. אוקיי, מה קרה לפני שהם רצו לקנות, לפני שהם חשבו שכדאי לקנות? יש פה תהליך של מכירה. מה זה בעצם אומר? זה אומר שבמקום, אנשים עושים את זה באופן אולי אינסטינקטיבי, אבל לא באופן מודע. כשעושים את זה באופן מודע, זה הרבה יותר מצליח. זאת אומרת, במקום לחשוב, איך אני עושה משהו? מה אני צריך לעשות? מה אני צריך לעשות? אוקיי, תעצור. בוא תחשוב על הסוף. תדמיין את הלקוח.
אתה יושב מול הלקוח, מה אתה רוצה בסוף? בסוף אתה רוצה להגיד שיהיה לך עוד כסף, אוקיי, מה קרה לפני כן? לפני כן הרווחת אותו. איך הרווחת את הכסף? מה קרה לפני כן? לפני כן מישהו הביא לך אותו. מה קרה לפני כן? לפני כן הוא קיבל ממך איזה שירות. אוקיי, מה קרה לפני כן? לפני כן הוא הגיע אליך לקבל שירות. אוקיי, מה קרה לפני כן? לפני כן קבעתי איתו את הפגישה. אוקיי, מה קרה לפני כן? מה קרה לפני כן? מה קרה לפני כן? כאשר הולכים מהסוף להתחלה, אז מגלים איפה צריך לשים את הדגש. אולי הבעיה היא שאני לא סוגר איתו את העסקה, אולי הבעיה היא שהוא לא קיבל הצעת מחיר, אולי הבעיה היא שהוא לא יודע עליי, אולי הבעיה היא שהוא יודע עליי אבל הוא לא רוצה לקנות, אולי יכול להיות הרבה דברים, אבל צריך להתחיל מהסוף להתחלה. כמו שנאמר, סוף מעשה במחשבה תחילה. מראש תתכנן, תראה את הסוף. תמיד כשאתה רוצה להשיג מטרה, תמיד תסתכל על הסוף. מה אני רוצה בסוף? מה בסוף? מה התכלית הסופית? מזה תלך אחורה. בוא ניתן דוגמה. מה אתה רוצה בסוף? מה בן אדם רוצה בסוף? בן אדם רוצה בסוף להרגיש טוב. מה בן אדם יכול כבר לרצות בסוף? שיהיה לו טוב. אוקיי? בוא תדמיין שטוב לך. אוקיי, מה קרה לפני שהיה לך טוב? אוקיי, היה לי טוב. מה זה אומר? מה קרה לפני שהרגשתי טוב? לפני שהרגשתי טוב, כל מה שרציתי קרה וכל מה שקרה רציתי. אוקיי, ומה קרה לפני כן? מה קרה לפני שהייתה התאמה בין מה שאתה רוצה לבין מה שקורה? האם לפני כן שינית את המציאות או לפני כן שינית את הרצון שלך? זה נתתי דוגמה עכשיו לתהליך יותר מורכב. הרעיון הוא שכאשר בן אדם צריך לתכנן משהו, זה בעצם סוג של תהליך של קבלת החלטה. עכשיו, בתהליך של קבלת החלטה, הדרך הכי אידיאלית, הכי טובה בעולם לקבל החלטה, זה לבדוק מה בטוח נכון, איזה דברים ודאים לנו, כל פעם שיש לבן אדם ספק בחיים, הדרך הכי טובה לצאת מספק, זה לבדוק קודם כל מה בטוח נכון. יש לך בעיה במתמטיקה, איזה משוואה מסובכת, קודם כל מה בטוח נכון. בטוח נכון ש2 כפול 4 שווה 8, אז תמחק את זה, תכתוב 8. תעשה כמה שפחות ספקות. תלך, קודם כל מה שבטוח נכון, תפתור אותו. בטוח נכון שזה פתח סוגריים שווה לזה, תמחק, תפשט, תשים את מה שבטוח נכון. תמיד שיש לך בעיה מורכבת, תמיד. ספק, דילמה, בלגן, לא משנה, קודם כל מה בטוח נכון. קודם כל מה שבטוח נכון, תדע אותו, תבדוק אותו, תעשה אותו. אתה מתלבט איך לסדר את החדר, אתה לא יודע מאיפה להתחיל, בוא תבדוק מה בטוח נכון. בטוח נכון שזה צריך להיות שם, שים את זה שם, זה בטוח נכון. כשיש לך ספק במשהו, תמיד תתחיל במה שבטוח נכון. יש לך 10 משימות ואתה לא יודע מה לעשות. מה לעשות? יש משהו שהוא בטוח צריך לעשות אותו היום. אז בוא תעשה אותו. מה בטוח נכון? תתחיל במה שבטוח נכון. עכשיו, בכל ספק, כל ספק שיש לבן אדם, הוא צריך לבדוק מה בטוח נכון. עכשיו, מה זה תכנון? תכנון זה בעצם ספק. בן אדם שמתכנן, הוא שואל את עצמו, איך אני עכשיו הצליח בלימודים? יש לו ספק. אוקיי, למה יש לו ספק? יש לו כמה אפשרויות. או שהוא לא יודע מה האפשרויות, או שהוא יודע מה האפשרויות והוא לא יודע מה לבחור. אוקיי, מה עושים כאשר יש לך ספק? כאשר יש לך ספק, בודקים מה בטוח נכון, איזה דבר אני בטוח נכון. עכשיו, איפה הדברים יותר בטוח נכונים? בסוף? בסוף התהליך? או בהתחלת התהליך? התשובה היא שהדברים בטוח נכונים יותר בסוף התהליך. ולכן צריך להתחיל מהסוף. זאת אומרת, שימו לב, בגלל שהנוסחה לפתור בעיות של כל ספק בעולם היא לבדוק תמיד מה בטוח נכון, וכמובן שאפשר להיכנס לאתר ולכתוב מה בטוח נכון או קבלת החלטות וכדי לראות מידע נוסף, אז בגלל שתמיד אנחנו מחפשים מה בטוח נכון, לכן מה שבטוח נכון נמצא בסוף. כי אתה שואל את עצמך, אוקיי, מה עכשיו אני צריך לעשות כדי לדעת צרפתית? מה אני אעשה? מה אני צריך לעשות? מה לעשות? לא יודע, אין לי מושג מה לעשות. אוקיי, בוא נראה, מה בטוח נכון? תדמיין את עצמך, לך לסוף. מה בסוף אתה רוצה? בסוף אתה רוצה לדעת צרפתית? אוקיי, מה קרה לפני כן? מה זה אומר לדעת צרפתית? זה אומר שאני, תדמיין. זה אומר שאני ישבתי וכתבתי מכתב בצרפתית. אוקיי, אוקיי, מה קרה לפני שכתבת את המכתב? לפני שכתבת את המכתב, אתה ידעת את האותיות האלה, נכון? לכתוב. ידעת את המילים, ידעת את האותיות, נכון? אוקיי, מה קרה לפני כן? לפני כן היית חייב
מתישהו ללמוד את זה, נכון? מסקנה, בשביל שאתה בסוף תוכל לדעת לכתוב בצרפתית, עכשיו אתה צריך, לדוגמה, להכיר את האותיות, כי לפני שכתבת ספר בצרפתית, לפני כן היית צריך לדעת מה קרה, נגיד מישהו אומר, אני רוצה לכתוב ספר בצרפתית, אוקיי, מה קרה לפני כן? לפני כן היית צריך לדעת לכתוב ספר, באופן כללי, ולפני כן גם היית צריך לדעת צרפתית באופן כללי, ולפני כן גם היית צריך לדעת לכתוב בצרפתית באופן כללי. אוקיי, אז בוא נלך מפה אחורה. לכתוב בצרפתית אתה כבר יודע? עוד לא. תלמד. לכתוב ספר אתה יודע? עוד לא. לכתוב ספר על חלליות. בחלליות אתה מבין? לא. אז תלמד חלליות. עוד פעם. מישהו אומר שלום, אני רוצה לכתוב ספר בצרפתית על חלליות. זה מה שהוא רוצה. אוקיי, מה קרה לפני כן? לפני שכתבת ספר, ממה זה מורכב? יש לנו בסוף, בן אדם כתב ספר בצרפתית על חלליות. אוקיי, ממה זה מורכב? יש לנו פה דבר, זה התוצאה הסופית. מה היא מורכבת? היא מורכבת מחלקים. היא מורכבת מספר, זאת אומרת, אתה צריך יכולת לכתוב ספר. היא מורכבת מצרפתית, זה אומר שמישהו צריך לדעת צרפתית, לכתוב בצרפתית. מישהו כתב, בהנחה שאתה כל רוצה לכתוב, אז אתה ידעת צרפתית. וזה דובר על חלליות, זאת אומרת שאתה הבנת בתחום החלליות. אוקיי, אז בוא נלך עכשיו לגבי צרפתית. מה קרה לפני שידעת צרפתית? למדת צרפתית, נכון? הנה, יש לך, אני צריך ללמוד צרפתית. הלאה, מה קרה לפני שכתבתי ספר? לפני שדעתי לכתוב ספר? לפני כן למדתי לכתוב ספר. מה קרה לפני החלליות? למדתי על חלליות. אוקיי, איפה למדתי על חלליות? עכשיו בוא נבדוק אופציות. מה האופציות שיש לך? אוקיי? אבל הדברים הם הרבה יותר ודאים בסוף. כי בהתחלה יש לך המון אופציות. אתה נגיד רוצה שיקרה משהו מסוים. עכשיו, יש המון אופציות איך להגיע לשם. אתה אומר, אני אלך לפה, אני אלך לפה, מה אני אעשה, מה אני אעשה, מלא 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 סיפורים. אבל בסוף אתה רוצה משהו ספציפי ומוגדר, נכון? אז איפה יש יותר ודאות? הוודאות היא במה שאתה רוצה, או הוודאות היא באיך להשיג את מה שאתה רוצה? הוודאות היא במה שאתה רוצה. אז מה שאתה רוצה הוא יחסית יותר בטוח, יותר ודאי, ביחס לדרך להשיג את מה שאתה רוצה. המטרה שלך היא יותר ודאית מהדרך למטרה. פה יש לך ספק, איך אני אשיג את המטרה שלי? מה אני צריך לעשות כדי להגיע לכאן? אוקיי, בוא נלך לכאן. כאן יש לנו ודאות. נבדוק ממה התוצאה מורכבת. יש לנו תוצאה? נבדוק ממה היא מורכבת. בסוף, אתה נגיד, יש לך בלגן בעסק, ואתה רוצה עכשיו לגייס איזה עובד, ואין לך מושג מה לעשות, מאיפה להתחיל. אוקיי, מה קורה בסוף? בסוף אני רואה שיש פה מנכ״ל שהוא עושה ככה וככה וככה. אוקיי, סבבה. מה קרה לפני שהמנכ״ל הזה הגיע לעסק? איך המנכ״ל הזה הגיע לעסק? בוא נלך אחת אחורה. המנכ״ל הזה, בוא נסתכל על התהליך הסופי ונבדוק מה הוא מורכב. בסוף יש בן אדם בעסק, שהבן אדם הזה יש לו יכולות מסוימות, שהוא עושה פעולות מסוימות ואתה מרוצה, נכון? אז בוא נבדוק מה קרה לפני כן. איך הוא הגיע לעסק, איך הוא בא לעסק, איך יש לו את היכולות האלה, מה גרם לו שיהיה לו את היכולות האלה, למה אני מרוצה ממנו, מה גרם לי להיות מרוצה ממנו. נלך מהסוף להתחלה. עכשיו, הרבה פעמים כאשר הולכים מהסוף להתחלה, עדיין יש ספק, עדיין יכול להיות ספק שאתה אומר, אוקיי, עכשיו יש לי 5 אופציות, מה לבחור? שאלה. יכול להיות שאתה בכלל לא יודע איזה אופציות לבחור, זה גם שאלה. אבל הרבה יותר קל, כשמתחילים מהסוף ללכת להתחלה, זה הרבה יותר קל. אני אתן עוד דוגמה. אדם רוצה להגיד להכין עוגה. איזה עוגה אני אכין? מה אני צריך לקנות? מה פה, מה שם? עכשיו, אנשים עושים את זה באופן אינטואיטיבי, אבל צריך להבין את התהליך, כי כשמבינים אותו אפשר לעשות את זה בדברים יותר גדולים. בן אדם, נגיד עכשיו, רוצה לקנות עוגת שוקולד. איך הוא, מה הוא עושה? אז אם יש לו ניסיון, אז הוא יודע, הוא הולך, קונה את מה שהוא צריך ועושה. אבל אם אין לך ניסיון, מה אתה צריך לעשות? קודם כל תחליט איזה עוגת שוקולד אתה רוצה להכין, איזה עוגה אתה רוצה להכין. אתה יכול לדמיין אותה בעין? איך היא נראית? מה יש בה? אוקיי, פה נמצאת העוגה, הלאה. העוגה הזאת, הנה עוגה. איך יש פה עוגה? איך זה קרה? בוא נבדוק במה העוגה הזאת מורכבת. איך העוגה הזאת הגיעה לכאן? מה החלקים שיש בה? מה הרכיבים שיש בה? תעשה רשימה, מה הרכיבים שיש בעוגה שאתה רוצה? אוקיי, רשימה, צריך לקנות רכיבים. הלאה. כמה זמן העוגה הזאת הייתה בתנור?
אז מסקנה, צריך לחמם את התנור. כמה וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו אני אתן דוגמה נוספת. בינם נגיד צריך להכין בשעה הקרובה, אומרים לו תקשיב, אתה צריך תוך שעה להכין שלוש מנות. מנה ראשונה, עיקרית ואחרונה. עכשיו צריך לתכנן את הזמן. איך תתכנן את הזמן? יכול להיות שבשביל להכין את הכינוח צריך שעה. ואם אתה תתחיל להכין את הכינוח אחרי שתסיים את המנה הראשונה ואחרי שתסיים את המנה העיקרית, אתה לא תוכל להכין את הכינוח, כי הכינוח צריך להכין אותו שעה. נגיד שצריך להכין שעת הכינוח. אז איך מתכננים את זה נכון? הולכים מהסוף להתחלה, אומרים מה בטוח נכון. אני רוצה את הכינוח הזה, אני רוצה את המנה העיקרית הזאת, אני רוצה את המנה הראשונה הזאת. זה בטוח נכון. אוקיי, עכשיו, בשביל שהכינוח יהיה מוכן, אני צריך, נגיד, ש-50 דקות על הגז יתבשל שם משהו מסוים. שהמים יהיו במקפיא, הקצפת יהיה במקפיא 50 דקות. אוקיי, אז קודם כל, מה בטוח? זה בטוח נכון? אם אתה מכין את הכינוח הזה, יש לך שעה. אם אתה מכין את הכינוח הזה, האם זה יהיה נכון לומר שבכינוח הזה חייבת להיות קצפת קפואה? זה נכון? בטוח נכון? בטוח נכון. אין בעיה, הלאה. בשביל שהיא תהיה קפואה, בוא נתחיל מהסוף להתחלה, בשביל שהיא תהיה קפואה, היא חייבת להיות במקפיא 50 דקות? אולי לא, אולי כן, לא יודע, 50 דקות, יפה. אז קודם כל אנחנו יודעים בוודאות שאי אפשר להכניס את הקצפת למקפיא, צריך להכניס את הקצפת למקפיא ב-10 דקות הראשונות. זה בטוח נכון ב-100%. הלאה, כמה זמן לוקח להכין את הקצפת הזאת? 5 דקות. 5 דקות נטו שאתה לא יכול תוך כדי לעשות שום דבר אחר, לא יכול לעשות שום דבר אחר. זאת אומרת שאתה תצטרך להכין את הקצפת הזאת ב-10 דקות הראשונות. יש לך 10 דקות מתוך שעה, 50 דקות זה צריך להיות, נגיד ביותר אמיתי, אתה גם צריך 3 דקות, 2 דקות לארגן את זה על הצלחת, ויש לך שעה. ה-2 דקות מהסוף תחתוך, יש לך 58 דקות. 50 דקות זה במקפיא, 5 דקות אתה צריך להכין. זאת אומרת שב-60 פחות 2, 58 פחות זה 8, 5 דקות, זאת אומרת שאתה צריך ב-8 דקות הראשונות, אתה צריך 5 דקות מתוכן להכין את הקצפת, שזה אומר שאתה צריך להתחיל להכין את הקצפת ב-3 דקות הראשונות. כי אם אתה תתחיל בדקה הרביעית, אם אתה תתחיל להכין את הקצפת בדקה הרביעית, וצריך 5 דקות, אנחנו כבר 9 דקות, 59 דקות, ועוד 2 דקות פספסת, לא הצלחת. עכשיו, איך ידענו את זה שאתה צריך להתחיל להכין את הקצפת, מתישהו בין הדקה הראשונה לשלישית? כי התחלנו מהסוף, אמרנו בסוף אני צריך 2 דקות לסדר את זה, לפני כן צריך 50 דקות במקפיא, לפני כן צריך 5 דקות להכין מסקנה, ויש לי שעה, מסקנה צריך להכין את זה ב-3 דקות הראשונות. הלאה, עכשיו אתה אומר יש לי גם מנה עיקרית. אוקיי, המנה העיקרית, מה אתה רוצה שמה? שמה יש תהליך שלוקח נגיד 20 דקות, לוקח תהליך 10 דקות, כל מיני תהליכים כאלה, וככה בונים תוכנית עבודה, ואז אתה יכול לתכנן. בדקה הראשונה, לפי אילוצים מסוימים, אתה יכול לתכנן. תראה, בדקה הראשונה, אני אתחיל להכין את זה. אין בעיה. בדקה השנייה אני אעשה את זה. בדקה השלישית אני אעשה את זה. יש לך אפשרות לדעת לעשות בדיוק דבר מאוד מורכב יחסית, ונגיד שצריך להכין את כל המנות ביחד איכשהו. כל המנות גם צריכות, נגיד, לצאת ביחד. ראשונה, שנייה ושלישית. אבל איך מכינים את זה ביחד? כי זה צריך להתחמם, בינתיים זה צריך להתבשל, בינתיים זה, איך עושים את זה? אז מתכננים, כמו שהסברתי, הולכים לפי אילוצים, זה נקרא, לפי אילוצים, מה בטוח נכון, ומזה אחר כך מהסוף להתחלה, ומזה אחר כך גוזרים תוכנית פעולה. יכול להיות שאתה תגיע למסקנה שאתה גם לא יכול, ברגע שהתחלת מהסוף. אם אתה אומר, אם אתה מסתכל בהתחלה ואומר, יהיה בסדר, נגיע לגשר, נעבור אותו, הרבה פעמים לא תעבור אותו. אם אתה מתחיל מהסוף, ואתה מראש מתכנן את זה נכון, אז אתה אומר, אוקיי, הגעתי למסקנה שאין לי את היכולת במסגרת הזמן שלי להכין את המנה הזאת. אני צריך עוד תקציב של 10 דקות. בוא ניתן דוגמה אחרת. בן אדם נגיד רוצה, יש לו תקציב, הוא צריך לדעת עכשיו איך להשתמש בו, נגיד לקנות דברים למסיבת הפתעה. והוא לא יודע מה לקנות, כמה לקנות, איך לקנות, מה לעשות. אוקיי, תעצור, תנשום, תסתכל על המסיבה. מה בסוף, תחשוב על הסוף, מה בטוח נכון? בטוח נכון שבסוף, מה בטוח צריך בסוף? בסוף בטוח צריך בלונים. בלונים בטוח צריך? 100% צריך? כן, 100% צריך. כמה בלונים בטוח צריך? בטוח צריך 10 בלונים. סבבה.
אז כבר אנחנו יודעים בכמה עולים 10 בלונים, עולה סכום X. אתה בטוח שאי אפשר בפחות? אי אפשר בפחות. זאת אומרת, כבר מהתקציב שלנו יצא 100 שקלים. אז אתה כבר יודע בוודאות שאין לך 100 שקלים. עכשיו, איך אתה יודע את זה? יש לך כבר עכשיו 1,000 שקלים בתקציב, 100 שקלים הלכו על 10 בלונים, אתה כבר יודע, נשאר לי רק 900. עכשיו, איך אתה יודע את זה בוודאות? כי התחלת מהסוף. אז כבר צמצמנו את כמות האפשרות. עכשיו יש לך 900 שקלים. מה עושים איתם? מה עוד בטוח נכון? בטוח נכון שאני רוצה שיהיה ככה וככה. אוקיי, כמה זה עולה? תתחיל מהסוף. כמה זה עולה? ככה וככה. אוקיי, איפה קונים את זה? ככה וככה. להגיע לשם. איך תגיע לשם? מי יגיע לשם? מעצמו מהשמיים? מישהו צריך להגיע לשם, נכון? השליח עולה כסף? עולה. הדלק עולה כסף? עולה. צריך עכשיו גם תקציב לזה. צריך תקציב להכל. תתחיל מהסוף. ככה תראה בסוף שנשאר לך רק 10 שקלים לקנות מה שבא לך. אבל כי התחלת מהסוף. אם היית מתחיל מהתחלה, מה בא לי לקנות? מה בא לי לקנות? אז אתה מגיע לסוף, אתה רואה שאת הדברים שרצית לקנות לא הצלחת לקנות. למה? כי אתה לא חושב, סוף מעשה במחשבה תחילה לא נאמר עליך. אתה חושב אחרת. בן אדם נגיד עכשיו נכנס לסופר. אומרים לו, יש לך, אתה צריך לצאת מפה תוך 5 דקות. נניח. יש לך מוצרים שאתה צריך להספיק לקנות. עכשיו, מה, איך תתחיל? איך תיגש? מה תעשה? מה בטוח נכון? יש דברים שאתה בטוח חייב אותם. בוא תתחיל מהם. תתחיל מהם, מהמוצרים שאתה בטוח חייב אותם. תתעדף. מה הדבר שאני הכי חייב אותו? עכשיו בוא נניח, נגיד שבסוף הגעת למסקנה שיש 5 פריטים שאתה בטוח חייב אותם ב-100%, שכל הפריטים האלה חשובים ב-100%. תתרכזו. עכשיו אתה צריך לתכנן, אוקיי. אז קודם כל מה המסקנה אומרת? קודם כל בוא נתחיל במה שאני בטוח חייב להשיג. בשאר הזמן נראה מה נעשה. עכשיו את 5 פריטים האלה, איך תאסוף אותם בסופר? אתה יכול ללכת מפה, משם, משם, מפה. נכון? אז גם פה אפשר לפתור את זה לפי מה בטוח נכון. מה זאת אומרת? אתה אומר לצלך, אוקיי, אני צריך את הפריט X. פריט X, X1 נמצא שמה. בשביל שמה אני צריך או לעבור מפה, או לעבור מפה. אין עוד אופציה נוספת, כי אתה חושב מהסוף. אתה אומר, מה אני חייב? מה בטוח? בטוח שיש 5 פריטים שאני צריך. X1 נמצא שם. בשביל להגיע לשם, אני חייב או לעבור מכאן, או לעבור מכאן. יש לי או דרך Y1 או דרך Y2. אוקיי, זה בטוח נכון? זאת אומרת שאתה בטוח עובר או דרך Y1 או דרך Y2. אוקיי. עכשיו, גם בטוח נכון שאני צריך את X2. אבל X2, מה בטוח נכון? שכדי להגיע אליו, אני צריך גם לעבור או דרך Y2 או דרך Y3. או, אז הנה מצאנו. אני אעבור דרך Y2, ואז זה גם קרוב לי ל-X1 וגם קרוב לי ל-X2. איך תכננת את זה? כי חשבת מהסוף. לא היית כמו המפוזר מכפר הזר שהתחלת לרוץ כמו משוגע, לא יודע מה אתה עושה, ואמרת בוא נלך לפה, בוא נלך לפה, בוא נלך פה, לא, תעצור, תעצור, תנשום, תתכנן. אני רק אגיד שככל שיש לך פה יותר שכל, ואיך לפתח את השכל, זה גם אפשר להיכנס לאתר לכתוב איך לפתח את השכל, ככל שיש לך יותר שכל, אתה יכול במוח לעשות יותר חישובים, יותר מהר, יותר במהירות, וחישובים גם יצאו יותר נכונים, וכל הדברים האלה ירוץ יותר מהר, אבל כדאי לתכנן, כי אם אתה מתכנן, אז אתה עושה את הדברים ביותר יעילות. אתה יותר יעיל במה שאתה עושה. אתה לא בסוף מגלה, חבל שלא עשיתי, חבל שלא חשבתי, למה לא חשבתי. הכל אתה מתכנן מראש. בקיצור חברים, תזכרו, כל פעם שקשה לקבל החלטה, תמיד צריך לשאול מה בטוח נכון. מה ודאי לי? יש משהו שבטוח לי? תתחיל במה בטוח לך. כאשר רוצים לתכנן, התכנון הוא בעצם סוג של ספק. כי אתה לא יודע מה האפשרויות שיש לך, אתה לא יודע מה היתרונות והחסרונות של כל אחת מהאפשרויות, ואתה לא יודע איזה אפשרות הכי עדיפה. אבל אתה צריך לראות שבטוח לך לאיפה אתה רוצה להגיע. אם לא בטוח לך לאיפה אתה רוצה להגיע, איך אתה רוצה שיהיה בטוח לך מה אתה צריך לעשות? עכשיו, גם אם אתה, לפעמים אתה לא בטוח לאיפה אתה רוצה להגיע, אבל בטוח לך שאתה רוצה להגיע לירושלים. לא יודע לאיפה, אבל בטוח שאני צריך להגיע לירושלים. לאיפה בירושלים אני עוד לא יודע. אבל מה בטוח נכון? לירושלים בטוח צריך להגיע. עכשיו, ככל שאתה תבין יותר טוב מה בדיוק, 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 בדיוק לפרטי פרטים אתה רוצה בסוף, יהיה לך יותר קל להבין איך לעשות את זה. למה? כי אם אתה אומר, בטוח נכון שאני בסוף בירושלים, בוא נתכנן, אבל אם היה לך שכל והיית יודע שאתה לא רק צריך להיות בירושלים, צריך להיות בירושלים בצד השני, אבל אם היית יודע את זה מראש, היית יכול להגיע מכיוון אחר, כי יש פה פקקים.
לכן ככל שתתכנן יותר בדיוק איפה בדיוק אתה רוצה להיות, מה בדיוק אתה רוצה לעשות, הסיכוי שתשיג את זה הוא הרבה יותר גדול, כי אתה מתחיל מהסוף, ובסוף יש הרבה יותר ודאות. זה נכון לגבי כל הדברים בחיים. אם בן אדם ברור לו מה הוא רוצה בסוף, בסוף אני רוצה להיות מרוצה ב-100% מהחיים שלי. לא בערך, בדיוק ב-100%, אוקיי. ב-100% אתה מרוצה, אוקיי, זה בכלל אפשרי, אפשרי להיות מרוצה ב-100%. אוקיי, מה קרה לפני שהיית מרוצה ב-100%? איך זה קרה? איך פתאום היית מרוצה ב-100% ממה שיש לך? האם באמצעות זה מה פתאום קרה כל מה שרצית? האם פתאום רצית את כל מה שקרה? שזה גם נושא של תכנון, איך להיות מאושר. צריך גם את זה לתכנן. בן אדם נגיד רוצה למצוא זוגיות. אוקיי, קודם כל תחשוב על, תתכנן, לא רק אני רוצה להיות בזוגיות, מה אני צריך לעשות? זה כללי מדי. איזה זוגיות אתה רוצה? עם איזה בחורה אתה רוצה? איזה סוג קשר אתה רוצה? מה אתם עושים ביחד? תסביר מה אתה עושה. משם נלך מהסוף להתחלה. כי בסוף יש יותר ודאות. וכל ישות מורכבת, כל ישות בעולם מורכבת במספר ישויות אחרות. כל דבר בעולם מורכב במספר דברים. אין שום דבר בעולם שלא, שהוא ישות אחת. כל דבר אפשר לפרק אותו לכמה חלקים, כל דבר מורכב מכמה דברים. מה זה אומר? שאנחנו לוקחים את הישות הסופית, את התהליך הסופי, אנחנו מפרקים אותו לחלקים שלו, אנחנו בודקים, אוקיי, הזוגיות הזאת מה היא? זה אומר שיש פה חברות, שיש פה אהבה, שיש פה משיכה, שיש פה זה, מפרקים את זה, והולכים אחורה, מפה אנחנו גוזרים מה לפני כן. אוקיי, אז לפני שהייתה חברות הייתה היכרות, לפני שהייתה משיכה היה זה, לפני זה היה זה, בודקים, ומזה בונים את זה. עכשיו אתה יודע איך לבנות את זה, כי יש לך יותר ודאות, אז כמות הספקות מצטמצמת, הספק מצטמצם. יש פחות ספק, יש פחות אפשרויות, כי צמצמנו את זה מהסוף להתחלה. אפשר כמובן לתת עוד הרבה מאוד דוגמאות, עוד הרבה משלים ונמשלים, אבל הדברים שצריך לקחת מזה הם תמיד לחפש ודאות. תזכרו, מילת המפתח היא ודאות. כל פעם שיש ספק, לשאול מה בטוח לי, מה ודאי לי בכל הבלגן הזה, מה ודאי לי, מה בטוח לי בכל העולם המוזר הזה, מה בטוח פה, מה בטוח נכון, מה ודאי, מה האמת, מה מחויב, זה שאלה אחת. שתיים, תמיד תחשוב מהסוף, תמיד תחשוב על התכלית, מה התכלית, מה בסוף, מה הפואנטה, מה בסוף מה, לא בדרך, בדרך נסתדר עם הדרך, קודם כל מה בסוף, אם הסוף לא ברור לך, לא בטוח שכדאי שתצא לדרך. תבדוק מה בסוף. מהסוף תגזור אילוצים. אוקיי, לפני שהייתי פה, בוודאות שכבר היה לי את זה. ואז בוודאות שקניתי את זה. ואז בוודאות שלפני כן הייתי פה, ואז בוודאות שזה, ואז בוודאות שאו זה או זה או זה, ואם זה אז בוודאות שזה. ואז אתה יודע שיש לי בוודאות רק 3 אופציות. במקום להגיד יש לי 30 אופציות, יש לי עכשיו רק 3 אופציות לבדוק. למה? כי התחלת מהסוף. ודאי לך שאתה רוצה טלוויזיה מסוימת. אוקיי, ודאי לי שבשביל שתהיה בסלון צריך שמשהו מסוים. ודאי לי שבשביל זה צריך את זה. ודאי לי שבשביל זה צריך את זה. מסקנה, יש רק 3 דגמים שיכולים להתאים לי. או זה, או זה, או זה. מה צמצמת? במקום לשאול איזה טלוויזיה אני רוצה. בגלל שחשבת מהסוף. צמצמת את האפשרויות. יש לך פחות אפשרויות בחירה ואז יותר קל לבחור. מידע נוסף, אפשר להיכנס לאתר, לכתוב איך לתכנן דברים, איך לקבל החלטות, איך להיות שלם עם החלטות, לבדוק מה בטוח נכון, קושי להחליט, התייעלות, תכנון, משימות, כל הדברים האלה ולקבל מידע נוסף, שיהיה בהצלחה.